אנחנו דקה על היד. יש לך א' כניסה. משטרה, לפתוח. קוראים לי עמית, אני קצין משטרה. יש פה צו חיפוש על הבית בקשר להלבנת הון. בסדר, עבירות מס. במסגרת פעילות של מסלול בטוח ובאכיפה כלכלית בחברה הערבית, משטרת ישראל, להב 433 וכוחות נוספים ממחוז חוף, יחד עם רשויות המס, פועלים למיגור הפשיעה בחברה הערבית. לפנות בוקר פשטנו על מספר בתי חשודים, ביצענו חיפושים, תפסנו רכוש, וזאת לאחר חקירה של מספר שבועות. חשודים בעבירות בהיקף נרחב של מאות מיליוני שקלים, עבירות מס, מע"מ, הלבנת הון. חלק מהחשודים חשודים גם בעבירות אלימות, סחיטות באיומים. אני מכניס אותך לסטטוס של העצור על עבירות של הלבנת הון, עבירות מס. כל החשודים יובאו לחקירה ובהמשך להארכת מעצר. משטרת ישראל, יחד עם מחוז חוף ורשויות המס, ימשיכו לפעול כנגד מחוללי הפשיעה בחברה הערבית לצורך הרתעה ומשילות בקרב החברה הערבית כולה.